הלכתי, עליתי לפני שלושה ימים לקבר אהרון הכהן מעל פטרה. באמת קשה, אבל אתם יותר קשה. אתם עשיתם משהו יותר רציני. אוקיי. אני יוסי סטפנסקי, הייתי ארכיאולוג טבריה 26 שנים, ואין לנו זמן להרצאות ארוכות, כי אנחנו בכל זאת חוצים את העיר העתיקה הזאת, העיר הקדומה הזאת, טבריה, ונראה 4-5 אתרים. ואת התיאטרון, שלא נוותר עליו, לא נוכל להיות בתוך החושך. אחר כך השער הרומי ובאר מליה, מי שירצה לראות, זה אפשר בחושך. אבל שם, מעלינו, לא בחושך. אז אנחנו בתוך טבריה הקדומה. נכון, פספסנו את הרמב״ם, אבל כל אחד יכול להגיע לשם, וכבר הייתם שם. זה בסדר. כן, יש שם דברים מעניינים, וכן, כן, הרמב״ם באמת שם. ללא ספק. המסורת הכי חזקה, דווקא הרמב״ם. אבל הוא בבית הקברות. כל השטח ההוא שם, זה בית הקברות. עברנו דרך קבר רחל, אשתו של רבי עקיבא, אבל זה באמת כנראה לא רחל. כי אנחנו בתוך העיר, אז איך היא נמצאת שם? זה סיפור. אבל אנחנו עכשיו בתוך העיר. עכשיו, רק להראות לכם, אולי אתם מכירים, כן, טבריה הקדומה. כל הדבר הזה, אנחנו עכשיו פה. בבניין הזה כאן. אז כל השטח הזה, המישורי, כן, וגם מורדות ההר, וגם למעלה, מעל הר בלוניקי, יש מבנים, אנחנו בתוך טבריה הקדומה של תקופת הבית השני, של תקופת המשנה והתלמוד, של תקופת הגאונים, 1,000 שנה ויותר, עיר גדולה מאוד, בפרקי זמן מסוימים, אולי אפילו הגדולה בארץ, כן? אולי ככה, כן, בתקופת הגאונים, ממש גדולה מאוד. אנחנו כאן בתוך מבנה שנחפר החל מ-1963. הוא נתגלה כי העבירו כאן את המוביל המלוח. זה המוביל שמוציא מים מלוחים מהכנרת באותו זמן שעשו את המוביל הארצי. אז חפרו את המוביל המלוח, לא המוביל הארצי, הרבה מתבלבלים. המוביל המלוח, ותוך כדי זה היו חפירות וגילו את החלק הזה כולל הגומחה הזאת. רואים? כולל את הגומחה. אדם דרוקס שחפר כאן, צדק כשהוא זיהה את המבנה הזה כמבנה רומי ביזנטי גדול מאוד, הוא קלע לו הבזיליקה. ומאז ככה אנחנו מכנים אותה, הבזיליקה, אוקיי? אבל גם אחר כך, יש לי פה את ה... סליחה? הנה, יש לי פה יותר גדול קצת. נכון? אותו דבר, לא יראו את הצבעים. וחפרו אותו אחר כך, ב-1987. הייתי אז כבר ארכיאולוג של טבריה, והזמנתי לכאן ארכיאולוג יחסית צעיר בשם יזהר הירשפלד, אחר כך פרופסור יזהר הירשפלד, ובאי באותו סיור איתו דוד עמית, ארכיאולוג דוד עמית ז"ל. שניהם ז"ל. ועשינו שלושתנו סיור בטבריה, הייתי לכל מיני מקומות. ויזהר נדלק, ואחר כך הוא בא וחפר כמה וכמה עונות מטעם האוניברסיטה העברית. הוא החליט גם לבוא לכאן ולחפור אותו מחדש. אז הוא חשף באמת חלקים שלא נחשפו, הוא חשף מבנה גדול מאוד. והוא חשב בהתחלה שהמבנה הזה מהמאה השלישית לספירה, מתקופת רבי יוחנן וריש לקיש. ואז יצא באמת הודעה לתקשורת שנתגלה מושב הסנהדרין. אבל לא אמרתי לכם לפני כן, הגעתם ליעד, כמו שאומרים בווייז. אבל זה בדרך כלל בחורה, לא, לא. לא כל כך הגעתם ליעד, כי יש בעיה בכל זאת. ויזהר, עוד לפני שהוא נפטר, לפני 10 שנים, הבין שיש בעיה. כי חפרו מתחת לרצפות, מתחת למפלס כאן של הרצפה, של המבנה הגדול הזה, ואתה יכול באמת להחזיק אותו. מי שרוצה לראות, אין לנו זמן להיכנס לפרטים של התוכנית. כן? אבל הנה זה כאן, זה מזרח, זה לכיוון הזה, כן? זה מזרח, זה מערב. ומסתבר שהמבנה הזה נבנה בסוף המאה הרביעית לספירה. כלומר, אחרי תקופת רבי יוחנן וריש לקיש. בכל זאת,
אנחנו לפעמים מראים את המבנה הזה וחושבים מה היה פה. אולי כפי שאירן מאיר חושב, מי שחפר פה עם יזהר, שזה אולי בית הנשיאות. אחד מהאחרונים, אתם יודעים, היו נשיאים גם אחרי רבי יהודה נשיא. היה לו נכד, רבי יהודה נשיאה. היו חמישה, רבן גמליאל, רבן גמליאל החמישי, נדמה לי שהוא היה הנשיא האחרון, בראשית המאה החמישית, היו חמישה רבן גמליאל. כן? אז יכול להיות שהמבנה הגדול הזה, עם גומחות, יש פה גומחות מעניינות. אגב, למבנה הזה אין לו מקבילה. הארכיאולוגים לא מצאו למבנה מקבילות בכל העולם הרומי. ויכול להיות שזה בית הנשיאות של המאה הרביעית, ראשית המאה החמישית, ויש גם אפשרות שבכל זאת היה פה בית דין, בית הדין הגדול. אולי אפילו בית המדרש הגדול, אבל מהמאות רביעית חמישית. הלל השני, שמעתם עליו? הלל השני, כן, בתקופה שלו פרסמו את סוד העיבור. אנחנו שנה מעוברת, כן, הוא פרסם את הלוח העברי. כן, זה אמצע המאה הרביעית. המבנה הזה הוא מהתקופה שלו והלאה, כנראה אפילו אחריו. יש כאלה שחושבים, יחשבו, האמת היא, אני חשבתי כך. אם יש גומחה שם שפונה מזרחה, וזה מבנה מהתקופה הביזנטית, לכאורה אפשר להציע, מה? שזאת כנסייה ביזנטית. אז גם זאת אפשרות, כן? אבל איזה כנסיות היו כאן במאה הרביעית? הייתה אחת, שאחד בשם יוסף הקומס מומר לבנות, אבל היהודים גירשו אותו, ככה כתוב במקורות הנוצריים. אז לכן כנראה שזה לא אותו מבנה. אז הנה הדור הצעיר, יאיר והחבר שלו, אתם בסוף תקבעו ותחפרו עוד קצת, ואולי יגלו את הכתובת שחסרה פה בינתיים. כי כל השטח המערבי, כל הכניסה למבנה, כל המבנים האלה מאחורי יאיר שם, כל אלו חנויות מתקופה מאוחרת יותר, מתקופת הגאונים, מהתקופה האבסית והפטמית. אז עוד לא פתחו, עוד לא ירדו מתחת לשכבה הערבית הקדומה, ואולי שם בעצם מחכה המשקוף שבטח נפל עם הכתובת. כן, את זה לא הספיקו. אז אפשר להגיד, מבנה סנדרין, אולי, לא יודע, אנחנו לא יודעים, אבל לא לפני המאה הרביעית. אני יוצא, יש הרבה מקורות, החלטתי לקרוא מקור אחד. כמה פעמים קראתם את מסכת ראש השנה והתחנות של הסנדרין? קראתם כבר, נכון? כן. אנחנו פה, בתחנה האחרונה, כן, פה עתידים להיגאל. זה כולנו מכירים כבר מכל הימים האלו שעשיתם. אבל יש מקור אחד שפחות מוכר. זה קצר, ובזה נסיים פה, כי צריכים ללכת לתיאטרון. בירושלמי, כן, במקורות הארץ ישראלים, אני מתרגם. ריש לקיש אומר, ריש לקיש, כן, הוא טבריאני, גיסו רבי יוחנן. ריש לקיש היה נועז בפסיקה שלו, וגם בכוח הפיזי שלו. ריש לקיש אמר, נשיא שחטא, מלכין אותו בבית דין של שלושה. אוקיי? הוא מתכוון כמובן לנשיאים. הוא אומר, חבר'ה, הוא אומר בפני הנשיא, רבי יהודה נשיאה, תדע לך, שנשיא שחטא, מלכין אותו אפילו בבית דין של שלושה. כלומר, לא צריך ללכת לבית דין העליון של היום. שמע רבי יהודה נשיאה וכעס. ואז הוא שלח את החיילים שלו לתפוס את ריש לקיש. הנשיא כעס לשמוע פסיקת ההלכה. עכשיו אני אגלה לכם קצת סוד, לא צריך לפרסם את זה, אבל לפני כך וכך שנים הייתי פה עם איזה נשיא מדינה, ובתקופה של שוקה דורפמן, מנהל רשות העתיקות, וביקשו ממני להגיד כמה מילים. כן, יזל דווקא משום מה היה בירושלים, אז ביקשו ממני להגיד לו כמה מילים. אז היינו פה עם נשיא המדינה, ואתם אולי מבינים איזה נשיא מדינה, לא? משה קצב. ועוד לפני, הוא היה נשיא מדינה כמו כל הנשיאים, לפני כל מה שקרה לו. אז חשבתי, מה להגיד לו פה?
אז הקלטתי לו את הקטע הזה, להראות לו, כן, איזה דמוקרטיה הייתה אז, בתקופת הנשיאים של אז, כן? הסברנו, וקלטתי לו, אמרתי, הנה, הסתכל איזה דבר יפה, כלומר, איזה תחושה, כלומר, אפילו הנשיא, אחד מהעם, נשיא שחתם, מלכין אותו בבית דין של שלושה. ואחר כך ריש לקיש התעקש, כן? הנשיא התעצבן עליו. ריש לקיש נאלץ לברוח. לאן הוא ברח? למגדל, כתוב פה. הוא ברח למגדל. אז למחרת עלה רבי יוחנן לבית הוועד. בית הוועד. אולי זה בית הוועד פה, אבל לא בתקופה שלו. קצת אחר כך, בית הוועד. המושגים האלה עוד לא ברור לי לפחות, אני לא יודע, מה זה בית הוועד? זה בית הסנהדרין? אגב, יש ויכוח גדול בין ההיסטוריונים, האם היה ממש סנהדרין? האם היה סנהדרין עם שישבו בחצי גומחה כמו זאת, 70 איש גם בתקופה הזאת או רק בתקופת הבית השני? אוקיי, פרופסור אהרון אופנהיימר סבר שכן. פרופסור לוין מאוניברסיטה העברית כתב כנראה שלא, אבל בית ועד היה. בית מדרש גדול היה, רבי יוחנן וריש לקיש היו חכמים שלמדו בבית מדרש, רבי רב עמי ורב אסי כמובן היו, מרכז תורני גדול מאוד היה לכל הדעות. נסיים את הסיפור הזה, בסוף הכל עסק נרגע והם, רבי יוחנן לקח את הנשיא ושכנע אותו, בוא נפייס את ריש לקיש. אז נסו אליו למגדל. ועשו שולם כזה. ובכל זאת, איך הסיפור נגמר? הסיפור נגמר בזה שריש לקיש אומר, ומה אתם חושבים? שאני מפחד מכם ועל כן אמנע מהוראת האלוקים? כלומר, ריש לקיש אמר לנשיא, אין מה לעשות, נכון אתה נשיא, צריך לכבד אותך, אבל אתה אחד מהעם בינתיים, ואני צריך לפסוק הלכה. אז זה סיפור שאולי התרחש כאן, אולי פה, או ליד בבניין ליד. אז אלו הדברים שקרו כאן בטבריה. עוד דבר אחד, תכף נצא. אני מציע לכם, אנחנו נצא עוד מעט יוצאים מפה. כשאנחנו יוצאים, תסתכלו למטה, והשכבה למטה, וזאת הסיבה גם שפתחו כאן ממש ציבור, כל הכניסה כאן לתוך המבנה היא חדשה. יש רצפה למטה, סליחה, יש רצפה למטה, ופה ושם רואים מה את השני, מהראשונה לספירה. יש דעה, יש פלחב, שאולי האמון נכון, אנטיפס של הולדות, ייסד את טבריה לפני כמעט ממש בדיוק 2,000 שנה, ויכול להיות שהארמון שלו שמופיע במקורות הוא מתחת לבניין הזה, והריצוף שרואים שם משייש, כן, הוא שייך לארמון הזה. ולכן יש כאן מאה ראשונה, ואחר כך יש פה פער עד לסוף המאה הרביעית. זה פער שהוא חידה בשבילנו, אנחנו לא יודעים מה, לא היה פה שום דבר בתקופה הרומית מאוחרת, זאת שאלה טובה. מאה רביעית, חמישית, שישית, יש פה את הבניין הגדול הזה, ואחר כך בתקופה הערבית הקדומה בנו על זה, ועשו כאן רחוב עם חנויות. אתם יושבים בתקופה הערבית הקדומה מתקופת הגאונים. זאת ההרצאה הקצרה, פה אנחנו צריכים לתת לכיוון התיאטרון, ונעשה את זה בזריזות. הגומחה, אנחנו לא יודעים להסביר, אבל תשימו לב שיש פה גומחות. גם חשב על אפשרות של בית דין. הנה, פה היה משפט אחד, ופה ישבו דיינים, ופה הדיינים הגדולים, אולי ככה חשבו, זאת גם אפשרות. אוקיי, בוא אנחנו צריכים ללכת. מה? איזה שנה יסדו לפי... אומר? 19. תראה, עוד לא עשו 2,000 שנה לטבריה, חיכו לראות מי יהיה ראש העיר הבא, אבל כבר נקבע. אז... 19. אוקיי, טיבריוס, אבל זה הקיסר, הודוס אנטיפס, הוא האיש
שייסד את העיר, והוא גם האיש שבנה את התיאטרון שהולכים אליו, אז בואו נתחיל ללכת. בבקשה. כן. אחד מהם, הדימוסין של טבריה, מופיע הרבה מאוד במקורות. סיפור יפה. אוקיי, עמית, אתה רוצה להישאר, עמית, אתה רוצה להישאר פה דקה, להגיד להם למי שלא שמע, זה בית המרחץ, אין לנו יותר זמן. אוקיי, אין לנו יותר זמן, כי צריך להיכנס לתיאטרון. אני עושה גם קיצור לתיאטרון, עם איזה עלייה קצת, לא נורא, לא אלא. מקסימום נדחוף אחד לשני שם. קטן עלינו. נפייה אחד לשני. למעשה הוא יותר אפילו שמור מקיסריה, קיסריה רובו משוחזר, נכון? ולא רק זה, הוא אפילו גדול יותר מקיסריה. הוא מאותה תקופה, קצת אחריו. כן, אם התיאטרון של טבריה נבנה, של קיסריה נבנה על ידי הולדוס עצמו, הרי במאה הראשונה לספירה הוסיפו כמה תאסיפו את בית שען, גם פה, גם ציפורי היום, נכון יאיר, גם ציפורי היום מתוארך למאה הראשונה לספירה, יש עשי במה הרחבה, הייתה מחלוקת, אבל אז אלו דברים של המאה הראשונה, הולדוס אנטיפס בונה עיר עם תיאטרון, אבל יש פה כמה שלבים, והתיאטרון הזה דווקא בתקופה קצת יותר מאוחרת, במאה השלישית בערך, הפך להיות זירה להתגוששות של בני אדם עם חיות. כלומר, זה לא רק מקום עם מימיקה וסטירה וארץ נהדרת, ואני לא הוציא את המקור, אבל ריש לקיש עצמו אומר, הוא מסביר בעצם למה בנו את הדברים האלה באותה תקופה, כדי להרגיע את האוכלוסייה, כדי להרגיע אותם, כדי שמי שנרגיש ככה מתח, מי שנמאס לו מהשלטון, מיסים וכל זה, צריך להרגיע אותו. לכן בנו את הדבר הזה כתרבות פנאי, כדי להסיט מהאוכלוסייה את כל הצרות שהיו רגילים אליהן, היו באים לתיאטרון, ויש לו כשומר את זה מפורש, כן? זה כדי להוציא אנרגיה. להוציא קיטור מהאוכלוסייה, וכך עשו. השאלה היא, מה קרה כאן בטבריה? למטה טבריה, המרכז התורני, בתי המדרש, וכאן תיאטרון, ממש מעל, אבל עובדה, כן? לפעמים אני אוהב לצחוק ולהגיד, פה עשו אולי שיחות של חודש אלול, שבת על הרבנים. שבת מוסר. שבת תלמוד, על הבנים, אני יודע, אפשר, כל אחד יכול לחשוב על עצמו, אפילו כנסים לבחירות. אבל זה אולי היה בתקופה הביזנטית, יותר מאוחר בתקופה הביזנטית. בסוף יקרה לנו מה שקרה לעוד נצר, לא להישאר. המקום מצטמצם, והיה כאן כנראה מקום לכנסים. אז התיאטרון הזה לא מוזכר במקורות, נכון שבירושלמי יש סיפור על איצטדין במסכת עירובין, ולכאורה האיצטדיון הזה נמצא בין בית מעון שהוא מעלינו בהר לבין טבריה, כן? אבל בינתיים נראה שזה לא האיצטדיון, זה לא איצטדיון, כן? זה תיאטרון. חוץ מזה גם גילו את האיצטדיון של תקופת הבית השני מתחת למלון רימונים היום, מלון גלי כנרת. שם יודעים שהיה האצטדיון של תקופת הבית השני, גילו חלק ממנו, משה ארטל גילה חלק ממנו. אז הדבר הזה, האם הוא בכלל מופיע במקורות או לא? דוקטור אסתי דבורצקי חושבת שאולי זה כן מופיע פעם אחת, גם באחת מהאמרות של ריש לקיש, אולי, כן, שם כתוב, טוב להיות מהמסתכלים לזירה, יותר טוב להסתכל למה שקורה בזירה, מלהשתתף במה שקורה בזירה. עכשיו, טוב להיות תברתי כתוב. להסתכל, אבל אולי תברתי זה אנשי טבריה. אז אולי התיאטרון מוזכר פעם אחת במקורות. ומי שמוצא עוד מקור אחד, אז הוא יחדש לנו. אוקיי, אז זה התיאטרון, הוא פונה כמובן צפונה,
הבמה, הסכנו פרנס, נגיד עוד מילה אחת. לי יש איזה דעה שאני לא מצליח לשכנע את חבריי כל כך, אבל יש לי הרגשה, הרי האבנים היפות של הסכנפרונס, של הקיר המפואר שהיה מאחורי הבמה, כן? כמעט ולא נמצאו. נלקחו, נשדדו. לאן הלכו? אז יש לי הרגשה שחלק מהם לפחות השיטו אותם ואיתן בנו את בית הכנסת העתיק של כפר נחום. אה, של כפר נחום. זה לקורסי. נתתי איזו הרצאה, אבל אני מודה שלא הצלחתי לשכנע הרבה מהחברים שלי, ואני עוד רוצה לעבוד על הנושא הזה כדי להוכיח את זה. כפר נחום הרי זה בית כנסת ביזנטי, כן? עם אבנים שהם רומיות. הם רומיות, כן. אז מאיפה הם באו כולם? אז קל מאוד להשיט אותם בכנרת אל כפר נחום. כן. אז אולי ישתמשו בחלק מהאבנים הגדולות של הסכנפרונס, אולי לכפר נחום. יפה מאוד. לעשות אנליזה לסוג האבן ולראות אם זה אותו... נכון, צריך לעשות מחקר. מחקר הזה. אוקיי. הקיר שמתחתנו? באיזה שנה? זה 2010-2011. כן, וואלי, אני רואה את אטרש ואבנל הילמן, שגם בנה את הבמה הזאת. והיום דיברתי איתו ושאלת אותו, אם נעלה 60 איש, זה לא יתמוטט? הוא אמר, לא. בסדר. שלא יקרה לנו מקרה עוד נצר, אה? גשר המקביעה. לא כדאי לשען חזק, אבל אבנר הילמן, מי שמכיר אותו, הוא לא רק ארכיאולוג, הוא גם בנאי, הוא גם בנאי, הוא גם נגר. הוא גם משמר עץ היחיד בארץ, אחד המומחים, משמר העץ, הכי... הוא משמר העץ, הוא גם בנה, הוא גם בנה, הוא גם נגר, הוא בנה את זה, הוא גם ארכיאולוג וגם בנה את הדבר היפה הזה, הוא גם בנה לחפירות שלו לפני 20 שנה. הוא בנה לנו דברים כדי שנוכל לעמוד כמו שצריך בחפירות. אז יאיר, אני חושב שזהו, אנחנו צריכים ללדת בזהירות. עכשיו מתחיל החושך, בוא נראה. עוד לא סיימנו. אנחנו יורדים עכשיו לשער של תקופת הבית השני. אני רוצה רק לוודא, כולם יצאו מהתיאטרון, אני מקווה ש... אני נעלתי, מי שלא יצא נשאר... אני מקווה שכולם הבינו, אני לא בטוח ש... אוקיי, אולי תשימו לב שאף אחד לא... שאף אחד לא ננעל בפנים. אולי היה מישהו ש... אין, הנה בסדר. אוקיי, כי אין... אוקיי. סליחה, הייתי קצת בלחץ כדי להוציא אתכם לפני החושך. אז עכשיו כבר זה בסדר, אנחנו בתוך הפארק, יש קצת תאורה. ראינו את התיאטרון, ראינו דברים אחרים, אבל לא ראינו וגם לא תראו. כמעט באף מקום אחר בארץ, שער, גם עכשיו אתם לא רואים, כי כולם יושבים בתוכו. אבל רואים את השער? כן, חשים שער. חשים. אתם לא רואים, עוד מעט תראו, יש גם שני מגדלים גבוהים. ויש פה, יש לי כאן, אני אומר... צילום של השער, כפי שהוא נחשף ב-1973. רבותיי, שער חשוף על פני השטח. מתקופת הבית השני, מאה ראשונה, זה דבר נדיר. אם אינני טועה, שער עיר, רואים היום קצת אולי בסבסטיה. כן. איפה עוד, יאיר? אני חושב שאין עוד שער. איפה? אין בארץ כולה. יש מקומות שנחשפו למטה בשער שכם, יש מקומות שנחשפו וכוסו. אבל איפה יש שער מתקופת הבית השני? שמופיע במקורות, זה ממש נדיר. אנחנו בתוך השער. רבותיי, השער נתגלה על ידי מהנדס העיר טבריה. ששמו? גוסטב לנדו. בשנת 36, שנות ה-30, אולי בעקבות השיטפון שהיה, ב-34 השיטפון הגדול. כי יש פה ואדי. ומהנדס העיר טבריה, שכבר אז היה, אתם יודעים, בטבריה היה גם ראש עיר עברי, יהודי, אלחדף, שנרצח, אבל הוא היה ראש עיר. זה הרחוב הראשי שירדנו, אלחדף. אלחדף, שנרצח עם 1038, הוא נרצח.
והיה גם מהנדס העיר. נרצח באיזה שנה? והיה רוב... אתה נרצח? אלף? אלי 38. והיה רוב יהודים בטבריה. זה הסבתא שלי מטבריה. חסידי טבריה, כן, היו פה הרבה יהודים. אנחנו בעיר רוב. לא כמו צפת, למשל. אוקיי, אז האיש הזה היה גם חצי ארכיאולוג, כתב מאמרים יפים מאוד אז, בשנות ה-30 וה-40, והוא שם לב שהוא חשף, כלומר הגשם שחף חלק מהמגדל, יש פה שני מגדלים בחוץ, אתם תראו את זה עוד מעט, אחד מהם נחשף, הוא ראה את זה והביא לכאן את פרופסור סוקניק, האבא של יגאל ידין, והוא עשה חפירה קטנה וקבע זה השער של טבריה. אבל זה עמד ככה עד 1973, לפני מלחמת יום כיפור. ואז מגיע לפה דוקטור גדעון פרסטר, שהיה גם ארכיאולוג מחוז צפון וגם עבד מטעם האוניברסיטה העברית, ואני הייתי אז חייל ובאתי וביקרתי בחפירה, אני זוכר. ואז ככה הכרתי את גדעון פרסטר, שאחר כך קיבל אותי לעבודה. אז זה היה 1973, הוא חשף את השער, זה חלק מהשער, זה חלק מהשער, אבל כל היתר פה, אלו מבנים יותר מאוחרים, שהיו לצידי הקלדו, זה ההתחלה של הקלדו, אבל אלו מבנים יותר מאוחרים מהתקופה הערבית הקדומה. עכשיו, על אחת מהאבנים, אם תחפשו, יש כתובת בערבית, יאיר בטח יודע עליכם, יש כתובת בערבית, כן, מהתקופה הערבית הקדומה, וזה יפה, כי מה זה מראה? שהקלדו הזה, הרחוב הזה, ואנחנו עומדים על החלק המקורי שלו, שימש 1,000 שנה רחוב ראשי שחצה את טבריה. נכנס מהשער הזה ונכנס צפונה אל תוך טבריה. עד איפה נגמרת? אנחנו לא יודעים עד איפה נגמרת, כי עוד לא נחשפה. נכון, היום אלון גלי כנרת זה הנקודה הכי צפונית, נכון יוסי? לא גילינו קלדו שם, משה ארתה לא גילה קלדו שם. העיר, לא, היא שואלת על העיר, לא על הקלדו. אה, על העיר. אוקיי, אלו שאלות המחקר. את שואלת, עד איפה הגיעה טבריה במאה הראשונה לספירה? כן. אלו שאלות שדנים במחקר. הציור השחזורי הזה שהראית לנו, הצבעוני. אוקיי, הציור השחזור הזה הוא בעייתי. אה, הוא בעייתי. למה? למה? עכשיו, זה בעצם הפצצה כאן, הדבר הכי מעניין. אוקיי? שכבר גדעון הבין את זה, עוד ב-73. אפילו שזאת חפירה, אגב, שלא פורסמה לעולם. כן? חוץ מהשכבות האסלאמיות. הוא הבין וקבע נכון שהשער הזה היה לבד, שער פה בלי חומה. שוחרר. במאה הראשונה לספירה. שער ככה סתם. אגב, זו תופעה מוכרת בכל היישובים הרומיים. נכון, בגדרה ו... גם לפני בית שאן, סקיטופליס, יש לך שערים קדימה. נכון. בית שערים. ואולי זאת הכוונה פילי דה טבריה, וזה מופיע במקורות שהשער הוא מחוץ לעיר. עכשיו, נכון, יש חומה. רואים אותה אפילו, אני רואה אותה, ויש חומה מפה ויש חומה מפה. החומה הזאת נבנתה 500 שנה לאחר מכן, בתקופה הביזנטית. עכשיו, כשחפרו כאן וחשפו את השער הזה מחדש ב-2007, 2008, 2009, אבנר הילמן, עדנה עמוס, גם אני הייתי קצת מעורב, חשפנו את השער מחדש, בלי חפירה חדשה, רק חשפנו את הכל מחדש, ונעשו בדיקות עוד פעם, ומשה ארטל, ארכיאולוג מאוד פדנט, מי שמכיר אותו, משה מה? הסכים בסוף וקבע גדעון צדק. כלומר, השער הוא מאה ראשונה לספירה, אבל החומה נבנתה 500 שנים לאחר מכן. למה היה פה שער בלי חומה? לא, ככה ברומא, זה ככה זה. עכשיו, זה שופן יריס. שלט ברוכים הבאים לעיר. זה מופיע במקורות. ומה זה אומר? זה אומר, נכנסו לשער הזה פה, אתה בטבריה, אפילו שלא עברת את החומה, ואפילו שאין אפילו בניינים פה. תתחיל להתנהג בטח. יפה. אבל כן הייתה חומה. מתי? יותר פנימית. מתי? לא, מהראשונה אין בכלל חומות, לא צריך. זאת חידה, זה יאיר יגלה, זה החבר'ה הצעירים עכשיו. כי הרומים מרגישים חזק, הרומים מרגישים חזק, הם לא צריכים חומות. מצב הביטחוני טוב. גם בירושלים, היה את הסיור עם יוסף שפייזר. אני, לי נראה... אין חומות, יש את ה... שימשיכו את החפירות. מה זה בא בלמוד שער שכם, עמוד? יש שם עמוד.
חומות הן למטה יותר. לי נראה שהמשיכו את החפירות, שהמשיכו את הקרדו, כן, מי שמכיר אגב את גרש בירדן, די דומה, אתה נכנס דרך שער, הולך, ואחר כך נכנס דרך עוד שער, פורטליון. כלומר, זה, אתה מגיע לצומת דרכים, אולי של הקרדו ודקומנוס. ושם יש מבנה נוסף, שער, אתה נכנס דרכו, אתה נכנסת לעיר ממש. אז אנחנו מחכים צריכים להמשיך פה את החפירות כדי להבין ולפתור את החידה הזאת. אני רוצה רק איזה פנס אחד. יש פה הרבה מקורות ולא לא נקרא את כולם כמובן, אבל יש פה אחד, מקור אחד. רגע, שנייה, קח לי שנייה. איזה פנס אחד, גם לי יש אחד. יש מקור אחד שאני מאוד מאוד אוהב לקרוא פה, ומי שמכיר אותי יודע שאני אוהב לקרוא את אותו מקור במירון, עוד מעט תבינו למה. בתנחומה, מדרש ארץ ישראלי, ילמדנו רבנו מה סימן נתן רבי יוסי בן קיסמא לתלמידיו שהיו מטיילים בטבריה. אמרו לו לרבי יוסי, רבי, אימתי בן דוד בא? אמר להם רבי יוסי, אם אני אומר לכם, אם אני אומר לכם, אתם תבקשו ממני אות. אמרו לו, לא. אמר להם, הרי השער הזה ייבנה וייפול, ייבנה וייפול, ואין מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא. זה השער. נכון? שהוא יפול שלוש פעמים לפני הפעם רביעית שיבנה, אז יבוא בן דוד. אמרו לרבותינו רבי יוסי, מבקשים אנו עוד ממך. אמר להם, עליהם מערת פמיאס תהפך לדם ונהפכה לדם כדבריו. אוקיי, זה מקור מפורסם, יותר מפורסם ממסכת סנהדרין בבבלי, כן, צדיק זין, שם יש סיפור, אותו סיפור, אבל לא כתוב בטבריה שם. הוא בא, הסיפור שם בבבלי מגיע אחרי סיפור נוסף שמתרחש ליד מערת רבי שמעון בר יוחאי במירון, ששם רבי ישוע בן לוי שואל את אליהו נביא איפה משיח, והוא שולח אותו לשער העיר לפי הגמרא המתוארת. אז אני אוהב לספר את הסיפור הזה במירון. כשאני בטבריה אני מספר את זה בטבריה כאן, כי זה כנראה השער איפה שטילו רבי יוסי בן קיסמא, וזה השער שהיה פה למעלה, היה פה גבוה מאוד. אגב, מה היה גובהו? גם זה כתוב. תן לי אור פה. מה גובהו? כתוב במפורש. מהו איש הביניים שהיה מבונה בעבריו? זה בדברים רבה. והיה אורכו לפי רוחבו, אבל אוג הייתה בריאתו מנובלת, אלא גיבור היה. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן איש טבריה, היה יושב אוג מלך הבשן, אם היה יושב על פילי של טבריה למעלה, היו רגליו מגיעות לארץ. אוקיי? זה תיאור של גובהו של השער הזה. אם אוג מלך הבשן היה יושב למעלה, הוא היה כל כך גבוה שאם היה יושב למעלה, רגליו היו מגיעות ארצה. אז כמה היה גובה? עכשיו, אנחנו יודעים כמה היה אוג, לא? אוקיי. אז לפי זה אפשר לסוף לפי חזוני של פרם חמנו היה מה שמה. חבר'ה, יש הרבה מקורות על השער הזה, ואני מצטט מתוך מיתות טבריה של ירון אליאב, חברו טוב של יזהר הירשפלד ז"ל, לא הוא בחיים, ירון. אז יש הרבה מקורות. כן, זה מתוך מיתות טבריה, זה כתב עת שפעם יצא, יגאל ביבי, שהיה פעם ראש העיר, כן, יזם את כתב העת הזה. נראה לי ש... לא, יש פה טבריאנים, אני... מורה שלי דוקר... הלוואי ויוציאו כתב עת, תגידו לראש העיר החדש שלכם. רן קובי, חבר'ה, רן קובי! שיוציאו כתב עת כזה יפה. עם מחקרים, ואנשים מתעניינים, וכדאי לעניין אנשים. דבר אחרון, חנכנו את השער הזה, הוא מאוד יפה, הוא חלק מפרט ברקו, ברקוביץ' אליעזר אני חושב, היה פקיד בכיר במשרד האוצר, טבריאני, גם חבר טוב של אהוד אולמרט, כן? ותרמו כסף לזכרו, פתחו את הפארק הזה, קיבלו כסף גם אחרי מלחמת לבנון השנייה.
נפלו איזה חמש קטיושות בכנרת, אז הם קיבלו הרבה כסף. אצלנו בצפת נפלו 470 קטיושות, ולא קיבלנו כלום, אבל לא חשוב. כי אחרי מיר קודש, לא כמו טבריה. ותקחו כאן, ואני מוכרח לציין שראש העיר זוהר עובד, לקח הרבה כסף, הרבה מהכסף הזה, עשה פה חפירות, חשף פה דברים, עשה פה את הפארק הזה בלי לפגוע בעתיקות, זה רק מחסה, אפשר עוד לעשות חפירות, הוא עשה דברים, והוא התעניין מאוד בהיסטוריה של טבריה, וחנכנו כאן את המקום עם ראש הממשלה, אהוד אולמרט אז. וכאן, מתחת לאבן הזאת, אין פה שלט, אף אחד לא יודע חוץ ממני ודין אבשלום, וגם אולי גם יאיר, אפילו אתה לא היית אז, נכון? עכשיו כולנו. כאן באבן הזאת, מתחת לאיפה שאת יושבת בדיוק. את עכשיו יושבת. תחת חנה. ממש מתחתה, מתחתך. לא. אין אבן, נכון? חפרנו כאן ותמנו את אבן היסוד עם קלף קטן. וביקשו ממני להחליט מה לכתוב. מה אתם חושבים שהייתי כותב כאן על הקלף? כדי שאם ימצאו את זה בעוד 2,000 שנה, יראו, אני לא כתבתי שאני כתבתי, כן? אבל איזה פסוק, איזה משהו כתבתי? מה החלטתי לכתוב כאן? ובזה אנחנו מסיימים את כל המסע שלכם, אני לא הייתי איתכם. משם עתידים להיגאל. יפה. הוא לא היה איתה. רבותיי, המסע שלכם מסתיים פה, כן? מתחנה לתחנה, כן? עוד הרבה, 10 תחנות, זה כולל את המיאושה ליבנה חזרה, וזה יאיר וחגי בטח יודעים להסביר מה קרה שם. חזרו ליבנה וחזרו פעם מיאושה, ואחר כך לכל התחנות שהייתם בהן. עד שהגיעו לטבריה, בערך 220 לספירה, והיו פה שנים, כן? ומה אומר רבי יוחנן? ומשם, טבריה עמוקה מכולן, שנאמר, התנערי מעפר קומי. הנה, אני עכשיו קמה. לא, עפר. נשאיר לך, תודה. השכינה. אני מצפה. התנערי מעפר קומי. כן, זה פסוק שנלקח אחר כך דורות, משך דורות, עד ש... זה נכנס לתוך הלכה דודי של צפת. אנחנו מקבלים את השכינה, ככה, את נערים מאפר קומי. אז ינערו פה את האפר, כמו שנערו את האפר של המזבלה בתיאטרון, וככה גילינו את התיאטרון. אז בעוד 2,000 שנה ינערו את האפר, ימצאו את הדבר הזה, ויהיה כתוב שכאן עתידים להיגאל, כך אומר רבי יוחנן. טבריה עמוקה, עמוקה מכולן, שנאמר התנערי מעפר קומי, ומשם עתידים להיגאל. הפסוק הזה, האמרה הזאת של רבי יוחנן, זה הבסיס לכל המסורת של האמונה שהמשיח יתגלה בגליל. ואחר כך הפך להיות בצפת. אנחנו בצפת, אנחנו מחכים כל יום, שם, שהמשיח, סמטת המשיח יש לנו, מחכים שם. זה ביזנס, פה זה אמיתי. אבל למעשה זה מתחיל פה, בגמרא, רבי יוחנן, ומשם עתידין יגאל זה פה. הרמב״ם ממשיך את דבריו, כותב בית הדין הגדול, כן, ימשיך בטבריה, הוא בעצם יתחיל שוב בטבריה, וככה תתחיל הגאולה. ונסיים בזה שבהרדב"ז, אתם יודעים, הרדב"ז, כן, רבי דוד בן זמרה, שכתב פירוש על הרמב״ם, כותב על הרמב״ם, שבתקופה שלי, במאה ה-16, הדברים מתחילים לזוז. למה? כי הוא מתכוון להגיד שדונוגרציה מתחילה להזיז עניינים בטבריה. זה המאה ה-16. אבל זה רק לכמה שנים, ולא בסוף לא קרה שום דבר, אנחנו עדיין מחכים לגאולה. אז אני חושב שבזה נסיים, נכון? עם הגאולה. עם הגאולה. תודה רבה. תודה רבה ליוסי טיפנסקי. אוקיי, למעשה המכוניות שלכם מחכות בחוץ, בתנאי שהשאר כאן פתוח. אני, זה אותו מפתח, יש לי אותו. בסדר. אבל לפני ש... מי שרוצה, יוצא, מי שרוצה לבוא איתי לבאר מרים, שזה מעבר לכביש פה, יכול לבוא איתי. יש נקודה שאפשר לבוא, אבל יש פה זה. סוכו של יום, אני מציע שנאשר לבוא כולם. אני מאמין באמונה שלמה. אני מאמין. בואו נתפלל ערבית בסדר. Yeah.
לפני שאנחנו מתפזרים, מילות סיכום ליאיר עמיצור, המנוע שאחרי כל המסע, בשביל הסנהדרין. טוב, אז אני רוצה להגיד לכל אחד ואחד מכם תודה רבה על השבוע. אתם לא יודעים כמה זה מרגש אותנו ברשות העתיקות שעושים את השביל הזה ועושים את השביל הזה הרבה אנשים, וברצף אתם הקבוצה הראשונה שעשתה את זה, ומגיע לכם שפו ענק. תודה רבה לרון חרמוני על הניווט ועל ההובלה, תודה רבה לזה שאין לנקוב בשמו על הארגון, אז אנחנו לא נזכיר אותו. תודה רבה לעמית הרבה. וכמו שאמרתי לכם שלפרויקט הזה יש נשמה יתרה ושאלוקים איתנו, אז הרגשתם את זה השבוע. סליחה, הבוקר הזמנתי 16, קיבלתי מצדש ב-20. בבקשה, גם זה וגם זה שכל השבוע היה לכם מזג אוויר פנטסטי, הכל היה נהדר, הרבה השגחה פרטית. אני מזמין אתכם לבוא ולהצטרף וככה להתעדכן בעוד דברים שאנחנו עושים ולהצטרף אלינו לעשייה הזאת. בחמישי ובשישי לדצמבר אנחנו חופרים באושה, אתם מוזמנים להגיע מהמשפחות, אם תרצו. בחנוכה, יום רביעי ויום חמישי של חנוכה, ואם תרצו לבוא ולטייל בשביל, אתם מוזמנים להיות איתי בקשר. אם יש לכם שאלות, אם תרצו להגיע, אתם בהחלט מוזמנים. וזהו, תודה רבה לכם.